דוקטור אורי פולק, מנהל המערך לטיפול נמרץ ילדים בהדסה עין כרם. מה מצבה של הילדה שנפגעה הלילה? במהלך הלילה הגיעה לנו ילדה בת 4.5 שנים מעיסאוויה, אחרי פגיעת ראש קשה מאוד. למעשה נפגעה ככל הנראה מכדור תועה. כרגע מצבה מוגדר קשה מאוד, עם סכנה מיידית לחייה, היא נלקחה לחדר ניתוח וניסיון להוריד את הלחץ התוך גולגלתי. אנחנו מחזיקים אצבעות שזה יצליח. באמת שהיא ירדה לחדר ניתוח? כן, כרגע היא נמצאת בחדר ניתוח, הנוירוכירורגים מנתחים אותה, באמת בניסיונות הירואיים ומשמעותיים להציל את חייה. תודה רבה. הקליע הוא פגע בראש של המעצם? כן, הקליע חדר את הגולגולת. הוא עכשיו במהלך הניתוח ינסו להוציא אותו. אוקיי. אז איך כבר אפשר?